הכל מצולם. הוא בא עם דלי. יו! יו! וואי! יו! מטווח אפס החטאת אותו, אחי. מגה! מגה! זה לא עובד באמת. אסף שמה ב... שו! ישר לשד. אתה מת, לירון. לירון, אתה מת. הם מתכננים משהו, שתי הזדונים האלה. קונדסון! הפסקת אש! איזה לא אמין זה. צריך להציג מתנות. אוקיי, אז אנחנו מציעים מתנה. הוא בקושי הולך. לא, לא, לא! יש לו אינסטינקטים של אפריקאי. מזל. חימום ידיים. תן לו אחד! שו! חימום ידיים. יואו! שו! לא, לא. חימום ידיים. אני בחימום ידיים. שו! פוף! בום צ'קלקה!